גם אם לקחו אותי, למרות שאסור היה לקחת אותי עם ההורים, גם אם לקחו אותי עם ההורים, אני לפחות כאילו, עכשיו לוקחים אותי ממקום ש... אין שם בנות, סליחה, מהעבריינות שאני לא סמים, לא דברים כאלה, דבינה, מקום פתוח, למה מקום סגור, להגן עליהם מפני מה? ממה הייתי צריכה להיות מוגנת? מה צריך לעשות פה? הרבה דברים. מה יש לעשות פה? מה יש לצלם את המקום הזוועה הזה? עברתי פה זוועות קשות. שסגרו אותי במשך ימים בחדר, שקשרו אותי למיטה בחדר בפסק זמן על שטויות, בתוך הצינוק הזה, שאין לתאר מה יש בו, כולם מזרון וזורקים לך ככה את האוכל בגלל ש... מה, אז את לא... אין, זה... אין לתאר מה שעובר במסינה, אין, זה... מי שלא נמצא בפנים לא יכול לתאר. הייתי מתחננת עליהם כל כך לצאת לחופשות, להיות עם ההורים שלי, כאילו. זה לא שאני רוצה לצאת, לבלות, לברוח, וזה לא שברחתי לידידים כמו שהרבה בנות עושות פה, לאיזה... פשוט ברחתי להיות עם ההורים שלי. לקחו אותי מההורים שלי, אמרו שהם יעזרו לי ושהחיים שלי יותר טובים. נו, ואיפה אני היום? עזרו לי במשהו? שום לימודים, שום דבר. הייתי פה סגורה במשך 3 שנים עם עונשים קשים, בריחות קשות.